תמי מורנו, שלום לך. שלום. תודה שהגעת. שלום. אימא של איתי שלמה מורנו, השם יקום דמו, שנפל ממש ביום הראשון. הרביעי. ביום הרביעי כבר? ביום הרביעי, כן. לא מיד. כך שזה היה נראה כאילו, אוקיי, מתארגנים. הוא היה בשמחת תורה איפה? בבית שלנו, עם הכלה שלנו, עם גל. כמו בכל שבת, גם ההורים שלה הם מהדרת, אז כל שבת הם פשוט היו בהדרת כדי להיות עם ההורים, עם האחים. בבוקר של שמחת תורה התחלנו להבין שקורה משהו, הוא קיבל שני טלפונים, הרבה טלפונים, אבל שני גופים עיקריים, זה בעצם המילואים של מגלן. הוא היה נגביסט של מגלן, קראו לו לבוא, והוא קיבל טלפון מהשירות הביטחון שהוא עבד בו, בחור בן 24, צעיר, עמד בבית ושאל את אבא שלו, את בעלי, משה, מה לעשות? אז בעלי אמר לו, תשמע, נראה לי, תלך עם השב"כ, אתה שם עכשיו, תהיה שם, כאילו... ואז התחילו הטלפונים, והוא הבין, והוא החליט בעצמו, שהוא יוצא בעצם להילחם עם החברים שלו במגלן, הנגביסט שלהם. דניאל קסטיאל, החבר שלו הטוב, שאחר כך גם נהרג איתו, מגיע לאסוף אותו מהבית שלנו. משה עולה לאוטו, אומר להם, חבר'ה, שמרו אחד על השני, דניאל, אני אח שכול, אתה מחזיר לי את הבן שלי הביתה. בטח, ואווירה כזאת של הולכים לשלום, חוזרים בשלום, מי דמיין? ביום הרביעי, אחרי שהיה מאוד מתוח אצלנו בבית. אני רק אגיד, לא אמרתי את זה קודם, בעצם את גיסתו של עמנואל מורנו. כן, של עמנואל מורנו. עמנואל זה אח של בעלך. כן. של האדם המדהים הזה, עמנואל, שאיתי גדל ככה בבית של הלוחם המטורף הזה, שככה הוא גדל, הוא רצה להיות כמוהו. החלום שלו היה להיות בסיירת מטכ"ל, הוא באמת היה בגיבוש מטכ"ל. היה 5 ימים בגיבוש, לא קיבל מטכ"ל, קיבל יחידות אחרות, ובסוף הלך למגלן, ושם בעצם עושה את השירות הצבאי שלו, שירות רציני, בחור מדהים בעצמו, יכולות אישיות, ציב לעצמו מטרות, עמד במטרות, לא ויתר. לא כיתר, היה חוזר מאימונים קשים, משבועות קשים. מלך הארץ. תרם בכל רמ"ח איבריו, גם בקרב הזה שהיה שם בזיקים. הזכרת את דניאל קסטיאל שנפל איתו בזיקים, כן. ממש באותו רגע אפילו. כן, כן. חברים גם מאוד מאוד טובים. מאוד טובים, וחבר נוסף מצוות שונה שחובר, זה בעצם החבר שלהם קסלסי. גם הוא נהרג בתקרית הזאת, 5 נפצעו. יום לפני כן, או יומיים לפני כן, הוא התקשר לבעלי, אמר, אבא צריך פה וסטים קרמיים. בעלי עבד בזה אותו יום, עד שהוא לא השיג לכולם. לא עצמו היה וסט קרמי, הבן שלי, אבל אמר, אני לא שם אותו עד שלא לכולם יש. הצלחנו לארגן את הווסטים, מסרנו לילדים את הווסטים, לחיילים, ילדים שלנו פשוט, הם היו בני בית אצלנו. והחמישה האלה פשוט ניצלו בזכות הווסטים הקרמיים האלה, אבל הבן שלנו לא, הוא קיבל כדור באזור אחר. הוא נלחם בגבורה ביחד עם החברים, חיסלו את כל המחבלים. זה לא היה בעזה, היה בזיקים. בבוקר הזה קרה משהו מאוד קשה, אבל גם מאוד מרגש. באותו בוקר החליטו בבית שלנו שצריך לצאת להתנדב, ובעלי לקח את הג'יפ יחד עם הנשק שלו האישי, לקח את הבן שלי השני, ונסעו ככה לדרום, חברו לאיזושהי יחידה שהתארגנה ללוות אוטובוסים, לעזור, לראות מה אפשר לעשות. הם מגיעים לתחנת דלק בברור חיל, ופתאום הבן שלי אומר, וואו, תראה, כל הצוות של איתי פה. ופתאום איתי שם. וואו. והם נעמדים ומתחבקים, ודניאל קסטיאל אומר, בואו, נצלם אתכם. ויש את התמונה שהם עומדים שם שלושתם, מחובקים, ואיתה עם החיוך המדהים שלו, הביישן קצת, השמח.
זוכה לנשיקה מאבא, ובעצם כמעט שעה אחר כך הוא לא בין החיים. הם הלכו לעשות איזשהו משהו, ונתקלו בהתקלות הזאת. היה לנו שעות מאוד קשות בבית. מאוד מאוד קשות, כשאתם גם יודעים כמה האבל נמשך המון שנים אחר כך. אבל כבד מאוד. אבל זה לא דבר שאפשר להבין אותו, עד שאתה לא נמצא בו ברמח איבריך. אתה מגלה את הנפש שלך, יש לך איבר חדש בגוף, אני קוראת לו הנפש. וצריך באמת לעבור איזשהו תהליך מאוד ארוך, כדי בכלל, קודם כל, להבין שקרה לך הדבר הזה. וככל שהימים עוברים, אתה מבין שזה הגרוע מכל. זאת אומרת, זה לא בן הבכור שלך, ראשית עונך, כל הכוח, זה היה בחור שבאיזשהו מקום גם החזיק את הבית, אחרי שבעלי בעצם חווה אבל משל עצמו מאוד כבד, של משפחת מורנו. ופתאום יהיה לך גבר בבית שיש לו דעות, שהוא עוזר, שהוא תומך, שנותן לך תקווה. ופתאום ככה הכל עוד פעם קורס. זהו, זה מאתגר מאוד. זה לא פשוט. וצריך לאט לאט, כאילו, הטיפ הכי טוב שאני ככה נותנת גם לעצמי וגם לסביבה כרגע, זה להתאבל. כן, להתאבל. זמן לאבל, זה לא יחזור. לא יחזור יום הקבורה, לא יחזור השבעה, לא יחזור השלושים. זה פעם אחת. וצריך לחוות את הרגע הזה, כי הוא לא יחזור, ולפעמים אחר כך אתה שואל את עצמך, אולי זה לא היה נכון, אולי הייתי צריך לעשות ככה, אולי לתת לה, במקרה הזה כן ללב להוביל. ואני מניחה שעם הזמן אתה גם תמצא את הדרך שמתאימה לך. בבית שלי מתחילים למצוא קצת את הדרך. אז אחד מהדברים שהחלטתם, והאמת שהייתי אצלכם בשבעה וראיתי מיד שזה היה מין אמירה. כמו לקח כזה שמיד כן. תפסתם, זה העניין הזה של האחדות, דווקא אפילו אצלכם במושב אדרת. כן, במושב אדרת שנמצא בעמק האלה, המושב מדהים ביופיו, קהילה מדהימה, עד היום, אין שבת שאנחנו לבד. הם נכנסים והם יוצאים והם יושבים איתנו ובאים עם האוכל, וחברות מדהימה, אנשים מאוד טובים. ואנחנו רוצים ככה לאחד את הקהילה, ומשה גם יצא באיזושהי אמירה שמה שהיה לפני השבעה באוקטובר לא יהיה, הוא גם אמר את זה על הקבר של איתי, והוא קורא לאחדות, ובאמת אנחנו חשבנו שכרגע, גם בשביל להיות עסוקים במשהו חיובי, מסרים, איתי מאוד אהב את הבית כנסת, מאוד אהב את התפילות, הוא היה מפייט, הוא היה שר, הוא אהב את הצד האשכנזי, הוא אהב את הצד הספרדי, עוד ערב שמחת תורה, הוא זימר ושר בבית כנסת. עד אתמול עוד בא אליי שכן, אמר, אני לא יכול לשכוח את הניגונים והשירים שלו. בחור, באמת, כל כך שמח, היה כיף להיות איתו. זו המילה הכי מתאימה. והבית כנסת הזה, הוא בעצם הולך להיות משהו מיוחד, אין כזה, שיש פה בעצם סידורים, שהם מורכבים מתפילות של אשכנזים וספרדים ביחד. בעצם אתם מייצרים, החלטתם, גם אני מוסיפה, אחרי שהיו ויכוחים אצלכם במושב. כמו בכל מושב, וכל יישוב, וכל קהילה, וכל עם ישראל. כן, על מה יהיה הנוסח בבית הכנסת. אתם החלטתם לייצר נוסח חדש. חדש. סידור חדש, שהוא סידור משלם. כמובן בליווי הלכתי, בית כנסת אורתודוקסי. שבבית כנסת הזה יהיו גם זמירות שבת באשכנז, נוסח אשכנז, וגם ספרד. כבר השבת האחרונה, הבן שלי הצעיר עלה להתחזן, ואני מיד שמעתי רשמים מכל מי שהגיע אחר כך, הוא אמר, הוא עשה לנו גם וגם, זה היה מקסים. וזה היה מיוחד, ואני חייבת להגיד שאיתי הכיר את כל המנגינות. כי הוא גדל על המנגינה הספרדית, אבל הוא היה במכינת קשת, שם התפללו הרבה פעמים גם וגם. הוא למד בדרך אבות, והנוסח היה רק סליחות של אשכנזים, והוא רצה את הסליחות גם של הספרדים, ואז הוא ייצר סליחות של ספרדים, והלך לאשכנזים, ויום אחד הוא בא הביתה ואומר, אי אפשר ככה. זה צריך להיות ביחד, קצת מזה, קצת מזה. נערבב את זה ביחד, ויצא עם ישראל אחד, לא צריך יותר מדי. הבחור הזה אהב את הארץ הזאת מאוד. אני אגיד משהו אחד אחרון, כשהגיעו ממשרד הביטחון וביקשו מאיתנו לכתוב על הקרית שלו,
של בהר הרצל, עוד לא את הדברים האישיים, את זה עוד לא הגענו, זה מאוד קשה, זה גם מעמד מאוד קשה, תאריך לידה, עברי, לועזי. כשאתה לא בפנים, אתה בכלל לא מבין מה הולך. כמה התמודדויות אינסופיות. ואז איפה הוא נולד? אז אני אומרת, הוא נולד בבית חורון. שם התחלנו את החיים שלנו, הוא נולד שם. אז הקלה שלי, גל חמודה, היא אומרת, לא, הוא מהדרת, כאילו, הוא צריך להיות כתוב הדרת. ואז משהו אומר, לא, בעלי, הוא מירושלים, הוא נולד בהדסה. ואנחנו מתחילים, בינינו, מתחיל להיות לחץ, ואני, אין לחץ עכשיו. אני, תעבור שאלה, תעבור, אנחנו נחזור לזה. ואז אמרתי לו, די, אתה כותב על זה ישראל. על המצווה של הבן שלי, בן של משה, הבעל של גל, אח של הילדים המדהימים, עדי ואיתן ונועה, כתוב ישראל. זהו, הוא נולד בארץ הזאת, הוא אהב את הארץ הזאת, הוא חיפש את האחדות, הוא היה בן אדם הכי מאחד בין האנשים, הכי אוהב. הוא לא שנא כלום, כלום, שום דבר הוא לא שנא, הוא רק אהב. הם הולכים במושב של הדרץ, כולם אבלים. כל מי שמכיר את איתי, וזה המונים, המונים שהגיעו, זה הייתה שבעה מטורפת, רק דברים שראיתי שיצאו מלב אל לב. זה לא סתם, זה מהלב. אתה רואה, ואני מאוד מקווה שאני צריך לעמוד בזה. כרגע אנחנו בשלב השלד. ואתם בעצם רוצים לבנות בית כנסת ולהוציא את הסידורים, ושהבית כנסת הזה אולי יהיה מודל כן, לבתי כנסת כן. בארץ. כן. הפיצול, אפשר לשמור על ייחוד מסוים, אבל גם כן. צריך לצד הייחוד כן. גם ייחוד. קראנו לבית כנסת עם אחד. אותיות עמנואל ואיתי. עם זה עמנואל, אחד זה איתי. אני חושבת שהם שני אנשים מדהימים. הייתי רוצה להתפלל בבית כנסת כזה. זה עם רוח של גבורה, אומץ. ארץ ישראל, תורת ישראל, עם ישראל, זה בדיוק הבית כנסת הזה. אנשים שיבואו להתפלל שם, ברור לי שהם ייסו בצורה... ואתם כמובן גם קוראים לציבור. כן, קוראים לציבור. אנחנו כתוב כאן לחפש כן. בית כנסת עם אחד, אם בגוגל, רוצים לקחת כן, חלק. בגוגל, כן, שם הקישור. אני רוצה לסיום, תמי, לשאול אותך, קצת, איתי נפל ממש ביום הרביעי, ומאז... נכנסו לעזה, ויש מלחמה קשה, והיא הרבה זמן, ושומעים כבר קולות של חולשה. יש לך משהו להגיד? אני רוצה להגיד לחיילים האלה, לא ראיתי דבר כזה. אני מצדיעה להם באופן אישי, כי אמא שכולה, אני מצדיעה להם. איזה מדהימים, איזה רוח של גבורה. הבית שלנו הוא בית כזה שנכנסים המון אנשים מהצבא. איזה כוחות, איזה אומץ. היה לי יום שחור אתמול. אני ראיתי בעיניים שלי את כל האימהות השכולות החדשות. ראיתי את ההלוויה של איתי 24 פעמים. רק אתמול. היה לי יום מאוד קשה. אבל אני לא רוצה שהחיילים ייפלו. אני רוצה, יפתחו עיניים, יסתכלו עוד, ייזהרו, שמרו על עצמם. אין לנו דרך אחרת לצאת מהאירוע הזה. אין חסיד אומות עולם אחד בחמאס. אחד. לא ראיתי מישהו אחד, לא שמעתי על אחד, שהיה חסיד אומות עולם. זאת אומרת, מבחינתי זה יותר גרוע מהנאצים. ואני אומרת, הדרך היחידה שלנו פה לשרוד, זה להפחית את הקולות האלה הלא טובים, שמשבשים את המחשבה. החייל לא שומע חדשות, הוא לא יודע מה קורה. חוזר הביתה, מתחיל לשמוע, זה גם גורם לו לחשוב, אולי אני לא בסדר, אולי אני עושה משהו לא טוב, אולי אני לא נכון, אולי... למה? למה? הם לא יכולים להתפנות לזה. אני מאמינה. שאנחנו נצליח, אני מאמינה שאנחנו נעמוד פה. אנחנו חייבים את זה לילדים שלנו, אנחנו חייבים את זה לדורות הקודמים שנלחמו בשבילנו, בשביל מה אנחנו פה? ואם אנחנו לא נהיה מאוחדים, וזה לא קלישה, אם אנחנו לא נהיה מאוחדים, אם אנחנו נחזור למה שהיה קודם, אנחנו נתמוטט, זה לא הגיוני, אנחנו באמת נתמוטט. אנחנו נמוטט את עצמנו, לא ימוטטו אותנו, אנחנו בעצמנו נמוטט את עצמנו. ואני מאוד מבקשת, באמת, באופן אישי גם, שזה לא יישכח היום הזה. הוא לא יכול להישכח, זה לא יכול להישכח היום הזה. אני ועוד עשרות משפחות שאני מכירה באופן אישי, התרסקו לנו החיים. אין לנו חיים, התרסקו לנו החיים. אין לנו ימים, אין לנו לילות, אין לנו דקה שקט בראש. גם עכשיו שאני יושבת פה באולפן, אני רואה את הבן שלי מול העיניים שלי, אומר לי, יופי, אמא, תמשיכי, זה בדיוק מה שצריך לעשות. אני
חושבת שאנחנו צריכים להיות מאוחדים וחזקים ולדאוג לתת לחיילים שלנו. אני לא מפקדת בצבא, לא הייתי מפקדת בצבא, שהמפקדים שלהם יובילו, שמי שמבין בצבא יוביל את הצבא, וכל ראשי הרקע הם כרגע מיותרים מבחינתי כאזרח במדינה הזאת, וגם כאימא שנכנסה למשפחת השכול. תמי, תודה גדולה. תודה רבה. על הדברים. תודה. מקווה שבאמת ימצאו נחמה וכוחות. תודה רבה. תגובות לפני שעוברים הלאה, חברים. זה מאוד קשה, אחרי ששמענו אותה מדברת על, על הילד, הילד של האימא. איך אימא יכולה לקבור ילד? אבל מצד שני, היא בסוף הציגה גם את התקווה, את המשמעות שאיתי לא הלך לשווא, אלא היה לו חזון, והחזון מתחיל בבית כנסת, אבל זה חזון של מדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה בסוף להיות מאוחדת, שום דבר לא יעזור. ורק אם נהיה מאוחדים לנצח את כל המלחמות, וזה חזון שאנחנו נזכור אותו לעד, שום דבר לא יעזור. תודה רבה לך שוב. דור של... רוצה להגיד לך? בבקשה. דור של לוחמים, דור של אריות, אבל הם באים מדור של אימהות. אימהות שהן אפשר להבין. לביות. בדיוק, לביות. טוב, אז שוב תודה לך בשלב הזה, וכאמור ראיתם איך להשתתף ולקחת חלק, ואולי גם להעתיק את הרעיון הזה, שבאמת הוא יפהפה וממש נדרש, נצרך. לא רק ימין שמאל, גם אפשר לחבר את העניין הזה של מזרחים ואשכנזים וכולי, גם בתפילות, גם בבתי הכנסת. בסוף זה היסטוריה אחת. היסטוריה אחת שהיא פסיפס של כל הצבעים שלנו.